כן, הוא עומד לי ככה, הוא עומד ככה. אגרב, אני אומר לו ככה. כן. ככה מתאמנים. אתה רואה? רגל ככה, תומכת וזה זז. זה מתאגרב. תסתכל על הרגעה, תצלם. אתה זריז אתה. מה זריז? הוא אומר לי ככה, וואלה בא לי להתאמן. שמשון הוליפילד. כן. הם עושים מתאגרף וחומדים. ככה, אתה מגן עם הכתף על הפנים, אתה יודע מה מתכוון? לא. עם הכפפות, על הגדולות. שומר על הפנים וקופץ. בוא'נה, הוא זריז. מה אתה לא בא מתחת לחנות? זה של האימונים. אמרתי לו, אני לא מאמין שבן אדם ב-60, אני לא יכול להגיד שזה שהוא אבא שלי, כאילו. כל הגס זה זריז אתה, באמת. נזרז מאוד. תהיה. הוא עושה את התחרויות וגם מתקבל. אתה יודע שזה עולה לפייסבוק. שיעלה. זה לאן שהוא רוצה. אמרתי לו, אבא, אני לא מאמין שיש לך שיער עד גיל 60, יש לך עוד שיער. שימי דבור היא הופך להיות מתאגרף. פותח ליגה בארץ של... שלא תיפול, אבא. תן לנו, פה. איך אני מדליק אותו? אין לך כבר כוח. זוכר את המשחקים? ליטל פייטר. זהו ככה, טיק עם היד. ככה. ככה אתה עושה, תסתכל על זה מיור. אתה מחזיר אותה מהר, אתה מבין? אבל למה אתה עושה ככה? זה כאילו אני מרביץ לנסה. אתה תרביץ למישהו ככה, מה יקרה לו? הצבעת לא, מדבר על אגרוף. זהו, התעייפת? זהו, נגמר. תודיע להם שבפייסבוק נגמר. היי. בוא נראה את ההשתוללות שלי.